Entonces, ¿no? Se lo mancale. אני מתרגש, אז אני לא יכול לדבר על זה. הנה זה, בית הספר על שם איינשטיין בבן שמן. אז פה הקמנו אותך למעלה, בקבוצה ד' על הדשא, אבל לא צילמנו שם. ושם בחרתי אותך. זהו, כל היתר הדברים הם מצונזרים. זהו, מספיק. מספיק גם... תביא את הכל, את המגרש כדורגל. לצערנו בית הספר סגור, אחרת היינו רואים איפה שנפלת גם כן. זהו, זה כבר צילמתי, מספיק, תלחצי אליו.